25 מעלות היום בצהריים. סיימנו בתשע, נהיה כאן עם סיכום חדשות הבוקר. עכשיו חוזרים אליכם חיים ומיכל. שמה, מה את עושה לנו שכונה פה? יש פה נפצים. עושים לנו שכונה פה. עושים לנו שכונה, תודה רבה, תודה רבה. תודה. אני לא מערבב אותך בשכונה, אבל יש פה שכונה. אז אני חייבת להגיד מה קרה פה, בזמן שפיזרו לנו פה כל מיני נפצים ועניינים על השולחן. אתם שניכם בהתלהבות ובטרפת, ואני בחרדות. חבל? נכון, כי בסדר, כי אנחנו עוד לפני, ואת תוך כדי ההליך. לצד השמחה והתחפושות, ואת תביא לי את זה, בבקשה, את זה. את זה? את זה. בבקשה. והקצף הקלאסי, יהיה קצף. תתנף טעות פעם. כן, יהיה לי דין וחשבון פה עם כמה אנשים. חג פורים מביא איתו גם את תופעת, חוץ מהדברים האלה, שחלקם מסמכים יותר, חלקם מסמכים פחות, הוא מביא תופעת נפצים וזיקוקים, שחלקם לא מסמכים, חלקם פוצעים, ואנחנו בכל שנה שומעים על המקרים האלה, מפציעות קלות ועד לתחפושות שמתלקחות. וזה גם נהיה נורא, כי ממש קל להשיג היום הכל ברשת. נכון. אז אורי שטיין, יושב ראש הוועדה לצעצועים מסוכנים במשרד הכלכלה. נכון. בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב. שלומי היה טוב עד שנכנסתי לאולפן וראיתי את הפרצופים הזורחים שלכם. שלהם, סליחה, אני פה לא לערב אותי. אני אומר זה מורכב, כי חלק מהדברים, של חלק, לדוגמה הבאת ספרי, וזה שימח אותנו, כי זה מסכים לנו. לא, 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 לא. אתה נותן לי את זה, נותן לי את זה, אני רוצה לעשות בחוץ, בבקשה. למה את? אני אציל את המצב. נפצים זה דבר, וזיקוקים בעיקר, זה דבר יפה, אבל מה הבעיה היא? שנעשה באמת, כמו שאמרת, מיכל, קל מאוד להשיג אותם ברשת. ומי שאחראי, מי שצריך לעשות את זה, נכון. וצריך לדעת איך, אני הייתי מהנדסה קרבית. לא ידענו את זה. אוקיי, אז אני יודעת להתעסק עם הדברים האלה, רגע, אבל תעשו בסדר. רגע, זה לא לגעני בכלל, הכל פה לא חוקי. בואו, תעשו. אוקיי, בואו ננסה לעשות טיפה סדר. צעצועים מסוכנים, כשמם כן הם, הם צעצועים מסוכנים. רוב הצעצועים שמונחים פה, זולת הספרי הזה שהוא מותר, תשימו לב, יש פה תקן ישראלי, יש פה תקן, לא לילדים קטנים, ככלל זה מותר, כל השאר בתקן של צעצועים שמתפוצצים, יש פה רובים שיורים את הכדוריות האלה, זה לא נכנס. זה מסוכן? זה יש בכל מקום בשוק? התשובה היא כן. לא רק שזה מסוכן, יש תוצאות. אתה רוצה להגיד לי שיש ילדים בישראל שמסתובבים עם הרובה הזה שנמצא, תעביר לי אותו רגע? כן, בבקשה. תיזהר מהדריכה שלו, הוא נדרך, הוא מסוגל לראות את הכדורים האלה. זה לא חוקי? לא. תדעו לכם שהכנסות שאם תופסים מישהו עם הדברים האלה הם 20-30 אלף שקל, זה כנסות פסיכיים. זה נכון. זה בצדק. עכשיו, בשנה האחרונה, אם תרצו לי לדלג בצד אחד, חל איזה שינוי. חל לרעה. לא, לטובה. א', האכיפה המסיבית של אנשי האגף לפיקוח של משרד הכלכלה בשטח, שנמצאים ביחד עם משטרת ישראל, גרמו לפחות פיצוצים שאנחנו שומעים בלילות בחודשים האחרונים. גם במונית בדרך לפה אמר לי נהג המונית שמה קרה, כאילו יש פחות, הוא אומר. אז אני משייך את זה לאכיפה המסיבית בשטח ולמחירים שהמירו. המחירים גבהו קשה יותר, אבל יש תופעה שעליה הייתי רוצה להעיר את עיניכם. דווקא אקדח פה. כן. האקדח הזה נחזה לנשק אמיתי. נכון. שמע, שוטר. הוא גם כבד. הוא כבד. יש לו את המשקל, יש לו את החלקים. מחסנית שם מלמטה יכולה להיכנס ולצאת, והוא יורה את הכדורים שמונחים פה. הכל מוברח, שום דבר לא הובא כדין לארץ. ואתם עושים פשיטות גם? בוודאי, אנחנו על חנויות צעצועים. אז בדיוק שאלה נהדרת, כי בדיוק ב... אני יודע לשאול, חביבי, כן. כן, ולי יש את התשובה. יש פשיטות וביקורות יחד עם המשטרה באופן סדיר על חנויות צעצועים. יש המון מודיעין שאנחנו אוספים. התופעה שהסתמנה השנה היא ממש מעניינת, מחירות דווקא באזורים דתיים. זאת אומרת, יכול להיות מתוך רצון של לשמח יותר את החג. אתה היית פעם בבני ברק במהלך חג פורים? כן. בלגן שם. תשמע, כל הכבוד לאכיפה שלכם, אבל אני באמת ענית את הרובים האלה וחצי מהציוד, ראיתי בסיור האחרון שלי בשוק הכרמל, לא על כך נדבר, אלא באמת על אותם נפצים. הנפצים הם מאוד מסוכנים, מכיוון שיש פציעות של ילדים שאיבדו איברים בחייהם, מאור עיניהם ודברים מהסוג הזה. ואתם פועלים בחנויות, אבל שים לב, התחקירן שלנו, מורן קלפר ואני, עשינו ממש בחיפוש מאוד פשוט, נכנסנו לפייסבוק. כן.
כתבנו בשורת החיפוש נפצים, ושים לב איזה יופי של מודעות מצאנו. למשל, יש שתי קבוצות שאנחנו מצאנו פעילות מאוד. אחד זה נפצים, הקבוצה הרשמית. השנייה זה קבוצת נפצים למכירה. זה לא רק הודעות, זאת אומרת, של בן אדם שמחליט שרוצה לקנות או למכור, אלא ממש קבוצות מאורגנות שבהן יש סחר של הדברים האלה. יש גם את האתר אליבאבא, ששם יש מחירון מלא מ-10 דולרים ועד כמה מאות. ולא רק זה, שאותם אנשים שמוכרים את זה, במיוחד בפייסבוק, זה קטינים, לפי מה שאנחנו ראינו, וקטינים שמופיעים בשמם המלא, עם תמונה, עם לינק, שאתה יכול להיכנס לפרופיל, לדעת איפה הם גרים, הכל עוד אותם, ואותם נערים שרוצים ככה לעשות קצת כסף כיס, יכולים לגרום לילד אחר לאבד את כף היד שלו. יכול לתת לנו תשובות על זה, בכל זאת, לירון בחיפוש קל, ואתם המומחים לעניין, ומצאתם חלקה מיוחדת. לא, גם אנחנו מפעילים את השיטות האלה, אנחנו מדי פעם מגיעים לאלה שמאחורי הפייסבוק, שם הכמויות הן מזעריות. יש, לפני ימים אחדים, תפסנו את הדברים האלה, את רובם שמונחים פה, בחנות, מחסן, סמוך לבית דירות, בביתר עילית. ומה בעל הבית קיבל? בעל הבית היה בדרכו לסין להביא עוד סחורה. לא הצלחנו לעצור אותו בשדה התעופה, ניסינו בעזרת המשטרה שהייתה איתנו, אבל כמובן שאנחנו נחכה לו שהוא יחזור עם הסחורות. ברשת נמכרים המון פריטים, גם הרובים והאקדחים האלה מסוג איירסופט נמכרים באלפי שקלים. יש לי, הנה, אחד מהם, כבר התחלתי לחשוד בחיים שהוא העלים אחד מהכלים. אולי, לך תדע, תספור את הדברים שאתה יוצא. טוב, קודם כל תודה רבה, יישר כוח על העבודה, ואנחנו מקווים שמי שצופה בנו יזהיר את ילדיו. כן, זה באמת לא משחק. למגר את התופעה, זה מסוכן. זה מסוכן, זה פוגע בחיות הבית, וגם באנשים שלהם. אצבעות, קרניות. אתה מפחיד אותי, חלאס, אני נבהלתי, כן. כן, אני... כן, ליאון. מה העניינים? ליאון, מה קורה? בוקר טוב, נראה טוב.